יודעים איפה אני יכולה למצוא את אדון גרנזר? נדמה לי שהיום זה היום החופשי שלו. מה פתאום, בואי תגידו בחדר המורים. ואיכן נמצא חדר המורים? אני נכנסת לבניין ועושה שמאלה. תודה רבה. כן, אני מחפשת את אדון גרנזר. כן, הוא שם. אתה אדון גרנזר? כן, תדבר איתי. לא, זה רק חזור. אתה מכיר את אדון גרנזר? בטח, אתה מבין את זה שאני מזמן, מה איתך? היום הוא סיפר לי בעצם את העולם שהוא שלך, שגם לדעתך אני לא מכיר שהוא לא ידע. בטח, כן. רק את כל הקטע הזה? רואים אותך בתוך התמונה, בוא, דוד, בוא מסביב, בוא אליי, תלך מסביב ותלך, תעמוד על הלבן. תעמוד על קצה הלבן, בקצה הלבן שם. מההתחלה. תעמוד יותר קדימה. תחזרי אחורה. עוד. איוש פיצבולת. כן, על הפינה שם, זה בסדר. מי זה שרוצה להגיד אקשן? אקשן. אני, אקשן. כן, אני מחפשת את אדון גרנזר. כן, זה שם. לא, אנחנו נעשה, שנייה. אותו, זה כאילו עבר זמן. אוי, יופי. יאללה, מוכנים? שקט! אקשן. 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 מה פתאום? ראיתי אותו בחדר המורים. ואיכן נמצא חדר המורים? תודה רבה. רון! עוד שמאלה. אתם יודעים איפה אני יכולה למצוא את אדון גרנזר? נדמה לי שהיום זה היום החופשי שלו. מה פתאום? ראיתי אותו בחדר המורים. ואיכן נמצא חדר המורים? את נכנסת לבניין וישר שמאלה. תודה רבה. רגע, עוד פעם. סליחה. אבל רק מכאן, רק מפה שאת מגיעה. תראו אותי. לא, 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 אתה בסדר גם עבורי. אוקיי, מוכנים? דיוויד, אני רק אגיע לך. נכון. שלום. אתם יודעים איפה אני יכולה למצוא את אדון גרנזר? נדמה לי שהיום זה היום החופשי שלו. מה פתאום? ראיתי אותו בחדר המורים. בכלל נמצא חדר המורים. את נכנסת לבניין וישר שמאלה. תודה רבה. שלום, אני יכול לעזור לך? כן, אני מחפשת את
מוכנה נעמה? אבל אל תציץ משם, תכנס פנימה, זהו. מוכנה נעמה? אקשן. שלום, אני יכול לעזור לך? כן, אני מחפשת את אדון גרמזר. כן, אפשר. אקשן. כן, אני מחפשת את אדון גרמזר. הוא שם. מוכנים, נדב? אקשן. שלום, אני יכול לעזור לך? כן, אני מחפשת את אדון גרמזר. כן, אפשר. יש לך איזה לכלוך מאחורה, אדוני המנהל, רק שנייה. זהו, עכשיו זה בסדר. אני יכול לגלות לאדון משהו ששווה 10 שקלים טובים? תן לי לעבור. זה נוגע לגברת הקטנה ביותר של אדוני. מה העניין? 10 שקלים או שאני לא אומר אף מילה. חזק, לדבר חזק. אני נוהג לשלם אחרי קבלת הסחורה. אתה נשבע? מה? בסדר, אני נשבע. אתם יוצאים הערב? אנחנו יוצאים לאופרה. אז תעשו את עצמכם כאילו אתם יוצאים לאופרה. תסתתר ליד הבית, ואם אחר רבע שעה לא תראה את פילי העולם, אל תקחי לי קוד. קדימה. יש לך איזה לכלוך מאחורה, אדוני, רק שנייה. זהו, עכשיו זה בסדר. אני יכול לגלות לאדם משהו ששווה 10 שקלים טובים? תן לי לעבור. זה נוגע לגברת הקטנה ביתו של אדוני. מה העניין? 10 שקלים הוא שאני לא אומר לך מילה. אני נוהג לשלם אחרי קבלת הסחורה. אתה נשבע? מה? בסדר, אני נשבע. אתם יוצאים הערב? אנחנו יוצאים לאופרה. אז תעשו את עצמכם כאילו אתם הולכים לאופרה. תסתתר ליד הבית, ואם אחרי רבע שעה לא תראה את פילי העולם, אל תקחי לי את זה. מוכן? כן. קדימה. יש לך איזה לכלוך מאחורה, אדוני המנהל. רק שנייה. זהו, עכשיו זה בסדר. אני יכול לגלות לאדון משהו ששווה 10 שקלים טובים? תן לי לעבור. זה נוגע לגברת הקטנה, ביתו של אדון. מה העניין? עשרה שקלים או שאני לא אומר אף מילה? אני נוהג לשלם אחרי קבלת הסחורה. אתה נשבע? מה? בסדר, אני נשבע. אתם יוצאים מהערב? אנחנו יוצאים לאופרה. אז תעשו את עצמכם כאילו אתם הולכים לאופרה. תסתתר ליד הבית, ואם אחרי רבע שעה לא תראה פילי העולם, אל תקחי לי קוד שלי. אותו דבר, קדימה. יש לך איזה לכלוך מאחורה, אדוני המנהל, רק שנייה. זהו, עכשיו זה בסדר. עוד פעם, יש לך לכלוך, עוד פעם תפקיד אותו. אוקיי. קדימה. לא, אבל רגע, מכאן. יש לך איזה לכלוך מאחורה, אדוני המנהל, רק שנייה. זהו, עכשיו זה בסדר. אני יכול לגלות לאדון משהו ששווה 10 שקלים טובים? תן לי לעבור. זה נוגע לגברת הקטנה, ביתו של אדוני. מה העניין? 10 שקלים או שאני לא אומר אף מילה. אני נוהג לשלם אחרי קבלת הסחורה. אתה נשבע? מה? בסדר, אני נשבע. אתם יוצאים מהערב? אנחנו יוצאים לאופרה.
אז תעשו את עצמכם כאילו אתם יוצאים לאופרה. תסתתר ליד הבית, ואם אחרי רבע שעה לא תראה פילי העולם, אל תקרא לי גוטפריד. את הסיגר בבית. צאו לדרך חולק ואני אבוא אחריכם במונית. וגם אתה הולך משם? בנחל לא, זה לא משם. לא, אני סיפה. אתם מוכנים? לא נשמע את של התנאה, אנחנו לא עושים, עכשיו לא נהיה. אתם מוכנים? אתם מוכנים? נו יאללה, בצור, חכו. קדימה. שני לי את הכרטיס שלי, שכחתי את הסיגרים בבית. צאו לדרך הולק ואני אבוא במונית. מוכנים? קדימה. מוכנים? יותר קרוב. שר, תעמוד טיפה יותר קרוב עליהם? אולי נתחיל שנייה במצעת הגשה. אולי נתחיל מהכניסה שלהם לאוטו, שיראו את הגברת פוגה שהתלבשה במיוחד. אבל שאתם תחזיקו כזה ככה, שבו עדיין. יאללה. תני לי את הכרטיס שלי, שכחתי את הסיגרים בבית. צאו לו דרך הולק ואני אבוא אחריכם במונית. יאללה. תני לי את הכרטיס שלי, שכחתי את הסיגרים בבית. צאו לדרך חולק ואני אבוא אחריכם במונית. זה לא מפריע. קדימה! הבאת את הגפרורים? כן, שימי את הצעיף. לא משנה, לא, זה לא עבד. עכשיו זה יהיה עם צילום. כן, ככה, מעולה. לא נוגעים בשולחן. קדימה. אתה דון גזר? כן, רציתי לדבר איתי. אתה מכיר את דון גס? בטח, אתה מזמן כיתה שאני מלמד, מה איתו? היום הוא סיפר לבית של אדם הכיתה שלך, שגם לדעתך היא לא משמעות שיעורי הבית כמוהו. נכון, גם אתמול הוציא פנקס ועשרה בחשבונות. אני מבינה. ובכל זאת, אני רוצה לספר לך משהו שכנראה לא ידעת. אמא של מיטון חולה מאוד. ואתמול הייתה בבית החולים, ושם ציור לדיבור. באמת לא ידעתי את זה. וזה עוד לא הכל. היא שוכבת במיטה ולא יכולה לבשר, אבל מישהו צריך לבשר. אדוני יודע מי מבשר? אדוני? בדיוק. וכבר כמה שבועות היא לא יכולה להרוויח כסף. אדוני יודע מי מרוויח את הכסף? אדוני? בדיוק. והוא עובד יום ולילה בשבילי. תודה רבה לך, טוב לדעת, למה הוא סיפר לי את כל זה בעצמו? גם אני שאלתי אותו את אותה שאלה, ואתה יודע מה הוא ענה לי? מה הוא ענה לך? זה מעדיף לנשוך לעצמו את קצה הלשון. כנראה שהוא הרבה גאווה עצמי. אוקיי, תודה רבה לך. ורק עוד דבר אחד קטן. בבקשה, תספר לנו כבר שפגשתי אותך. אוקיי. אתה דון גרבזר? כן, ואיזה דברים איתי? אתה מכיר את דון גס? בטח, אתה לא מכיר את זה שאני מלמד, מה איתו? היום הוא סיפר לי בעצם שהוא מודם לשיעור שלך, ושגם לדעתך היא לא נכנית תיאורי הבית כרגע. זה נכון, גם אתמול הוציא פנקס ועשה בחשבונות. אני מבינה.
ובכל זאת, אני רוצה לספר לך משהו שכנראה לא ידעת. אמו של אנטון חולה מאוד, ואתמול היא הייתה בבית החולים, ושם הציעו לידוי. באמת? לא ידעתי את זה. וזה עוד לא הכל, היא שוכבת במיטה ולא יכולה לבשל. אבל מישהו צריך לבשל. אדוני יודע מי מבשל? אנטון? בדיוק. זה כבר כמה שבועות שהיא לא יכולה להרוויח כסף. אדוני יודע מי מרוויח כסף? אנטון? בדיוק. הוא עובד יום ולילה בשביל דמו. טוב לדעת, למה הוא סיפר לי את כל זה בעצמו? גם אני שאלתי אותו את אותה שאלה, ואתה יודע מה הוא ענה לי? מה הוא ענה לך? שהוא מעדיף לנשוך לעצמו את קצה הלשון. כנראה יש לו הרבה גאווה עצמו. אוקיי, תודה לך. רק עוד דבר אחד קטן. בבקשה תספר לנו טוב שפגשתי אותך. אוקיי. מוכנים? אתה עובד אותי. אתה אדון ונדלר? כן, רוצה לדבר איתי? אתה מכיר את אנטון דאסט? בטח, הוא תלמיד בכיתה שאני מלמד, מה איתו? היום הוא סיפר לי בעצם שנקדם השיעור שלך, ושגם לדעתך הם לא מכינים את שיעורי הבית כראוי. זה נכון, גם אתמול לא הוציא פנקס ועשה בחשבונות. אני מבינה. ובכל זאת, אני רוצה לספר לך משהו שכנראה לא ידעת. אמו של אנטון חולה מאוד. ואתמול היא הייתה בבית החולים, ושם הוציאו לה גידול. באמת? לא ידעתי את זה. וזה עוד לא הכל. היא שוכבת במיטה והיא לא יכולה לבשל, אז מישהו צריך לבשל. אדוני יודע מי מבשל? אנטון? בדיוק. וכבר כמה שבועות שהיא לא יכולה להרוויח כסף. אדוני יודע מי מרוויח את הכסף? אנטון? בדיוק. הוא עובד יום ולילה בשבילו. תודה רבה לך, טוב לדעת, למה הוא סיפר לי את כל זה בעצמו? גם אני שאלתי את אותה שאלה, ואתה יודע מה הוא ענה לי? מה הוא ענה לך? שהוא מעדיף לנשוך לעצמו את קצה הלשון. טוב. יש לו הרבה גאווה עצמית. אוקיי, תודה רבה לך. רק עוד דבר אחד קטן. בבקשה תספר לנו את מה שפגשתי אותך. כן. קדימה, זה היה תדמור שולחן שלושה. אתה דון גרנזר? כן, רציתי לדבר איתי. אתה מכיר את אנטון גס? בטח, הוא תלמיד בכיתה שאני מלמד, מה איתה? רגע, רגע. אל תזוזו מהכיסאות. אין, אל תזוזו מהכיסאות. קדימה. אתה גון גרמזר? כן, רצית לדבר איתי? אתה דון גרמזר? כן, רציתי לדבר איתי. אתה מכיר את אנטון גאסט? בטח, מה איתו? תלמיד בכיתה שאני... כן, מה איתו? תלמיד בכיתה שאני מלמד. היום הוא סיפר לי בעצם שנרדם בשיעור שלך, ושגם לדעתך אין לו מכינים שיעורי הבית כראוי. זה נכון, גם אתמול הוציא פנקס ועשה בחשבונות. אני מבינה. ובכל זאת, אני רוצה לספר לך משהו שכנראה לא ידעת. אמו של אנטון חולה מאוד, ואתמול היא הייתה בבית החולים, ושם הוציאו לה גידול. באמת? לא ידעתי את זה. וזה עוד לא הכל. היא שוכבת במיטה ולא יכולה לבשל. אבל מישהו צריך לבשל. אדוני יודע מי מבשל? מי... אנטון? בדיוק. וכבר כמה שבועות שהיא לא יכולה להרוויח כסף. אדוני יודע מי מרוויח את הכסף? אנטון? בדיוק. והוא עובד יום וליל בשביל אמו. תודה רבה לך, למה הוא סיפר לי את כל זה בעצמו? גם אני שאלתי אותו את אותה שאלה, ואתה יודע מה הוא ענה לי? מה הוא ענה לך? שהוא מעדיף לנשוך לעצמו את קצה הלשון. כנראה יש לו הרבה גאווה עצמית. אוקיי, טוב לדעת. ורק עוד דבר אחד קטן. בבקשה תספר לנו את מה שפגשתי אותך. אוקיי. אתם מוכנות? כן. יאללה. כן, תשים את הצעיף. מוכנות? כן. אקשן. קדימה. אני
את הגברורים? כן, שים את הצעיף. שקט, שקט, שקט. טוב. מוכנות? קדימה. קדימה. עמי, תגיע בבקשה. אקשן. הבאת לגבורים? כן, שים את הצעיף.